too. זה תונל קטן. מיני תונל. תונלון. תונלוני. זה דברים שגילי אוהב. מאוד. על התונלים. עכשיו הוא ספציאלי. תראה איזה גשר יפה יש פה. אולי תוכלי לראות איזה דבר. תצלמי ככה, את ההרים, אני יודע מה. שאני צריך את הנסיעה הזאת. Vamos. עוד מעט תתחיל אותם המוזיקה האוסטרית, המגילה. הנאצית. הנה, יש פה ביקטות של בבא יגה. טוב, בינתיים. מה זה סלובניה? הנה. פה זה משהו סטייל קומוניסטי. סלאמס כאלה. פה יש כפרון נחמד.